נשק גרעיני בידיים איראניות ישנה את מאזן הכוחות המזרח תיכוני לטובת איראן ולרעת ישראל ומדינות המפרץ. דוח אחרון של מכון ISIS האמריקאי שחוקר את תוכנית הגרעין האיראנית מצביע על כך כי היא נמצאת במרחק קצר ביותר מפיתוח פצצה גרעינית, מה שיאפשר לה להגביר את הלחץ על ישראל ושאר המתחרות האזוריות שלה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את ההשלכות של איראן גרעינית. עם פרישתו החד צדדית של ממשל טראמפ מהסכם הגרעין במאי 2018 תוך הטלה מחודשת של הסנקציות עליה על מנת לשנות את ההסכם המקורי והצבת 12 דרישות ממנה בתמורה להסרת הסנקציות איראן מצידה הצהירה כי היא תפסיק להגביל את העשרת האורניום והמחקר הגרעיני שלה למרות ההסכם מ-2015 שמגביל אותה ברמת העשרת האורניום ל-300 קילוגרם של אורניום מאושר בפחות מ-4% ככה שהיא תוכל לקיים רק תוכנית אזרחית מוגבלת ולא צבאית. ההסכם המקורי גם דרש ממנה שקיפות מלאה אל מול הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שסוכניה יקבלו גישה מלאה לכל מתקן וכור במדינה ולכל ארכיון מסמכים, כדי לוודא שהיא ממשיכה בהעשרה נמוכה ביותר, זאת לצד סעיפים נוספים, כמו צמצום כמות הצנטריפוגות שלה, הפחתת העשרת ופלוטוניום ושמירה על מצב שבו היא לכל הפחות שנה מפריצה לנשק גרעיני אילו יחסיה עם המערב ובעלות הברית האמריקאיות במזרח התיכון יוסלמו. תוכנית הגרעין האיראנית נועדה להעניק לה גם את היכולת האזרחית וגם הצבאית. כדי שתוכל להפחית את השימוש במים לייצור חשמל באמצעות זכרים כדי להפנות יותר פחם וגז לייצוא וגם כדי לשמור על סביבה נקייה יותר היא רוצה את אותה היכולת לייצור חשמל אולם כמובן שהיכולת הצבאית היא המובילה בשיקולים שלה מקורה של תוכנית זאת היא עוד מימי השעה האיראני והרצון לשמור את המדינה העצמאית מכל חתרנות חיצונית בין אם קומוניסטית אבל בעיקר אמריקאית בריטית לאחר המהפכה האסלאמית ב-1979 התוכנית נעצרה לזמן קצר אולם שבה במהירות בפקודת חומייני כדי ליצור נשק שיגן עליה בפלישה חיצונית פלישתו של סדאם חוסיין ב-1980 למדינה וההתקפות הימיות של הצי החמישי האמריקאי במפרץ הפרסי הוכיחו לה שהיא חייבת את היכולת ההתקפית הזאת למה שהיא רואה כמטרות הגנתיות. היא שרדה את הפלישה העיראקית בשנות ה-80 תוך שהיא החלה לבנות את השלוחים שלה במזרח התיכון העיקרי שבהם הוא חיזבאללה בלבנון גם הפלישה האמריקאית לכווית נגד צבאו של סדאם חוסיין הראו לה שהיא עלולה ליפול לידיים אמריקאיות, הוכחה במרכאות שחזרה על עצמה ב-2001 עם הכיבוש האמריקאי את אפגניסטן ושוב פעם ב-2003 עם כיבוש עיראק. המצודה ההררית שנקראת הרכס האיראני לא יכולה מבחינתה להיות הערובה היחידה לביטחונה. ישראל ומדינות המפרץ הפרסי הן המאוימות הגדולות ביותר של התוכנית הזאת שכן המטרות הגיאופוליטיות של איראן כוללות שליטה או חסות על מזרח הים התיכון דרך לבנון והשיעים במדינה על סוריה דרך משטר אסד כולל נוכחות בנמל התקיה, את בניית הגשר היבשתי שלה, את הנוכחות בעיראק וכיתורה של ישראל לפני השמדתה מדרום היא כוללת חתרנות בבחריין כדי להביא לנפילת בית המלוכה הסוני והעלאת משטר בובות שיעי, את הטלת החסות המלאה על קטר, חתרנות בקרב השיעי במזרח סעודיה והרס הממלכה הסעודית, שליטה בתימן ומצרי באבל מנדב דרך החות'ים וכמובן שליטה בצורה עקיפה בכל הדלקים של המפרץ הפרסי לפני הפיכתה להגמוניה אנרגטית היא רוצה לממש את היעדים האלו ללא מעורבות מערבית בעניינים הפנימיים שלה, שליטה בכל הדלקים שמיוצאים מהמפרץ הפרסי, שליטה שתיתן לה השפעה גדולה יותר על מדינות כמו הודו או סין, וכל זאת תוך שהיא בונה יכולות ימיות וצבאיות מתקדמות, תוך יצוא המהפכה האסלאמית שלה וחתירה לערעור היציבות במדינות האזור. בגלל המבנה הטופוגרפי של איראן, היא מוגנת מפלישת צבאות גדולים, אבל לא מוגנת מהטלת מצור ימי עליה דרך מצרי הורמוז או הפצצת נמל בנדר עבאס. היא לא מוגנת מהתקפה אווירית נרחבת נגד ערי הנמל שלה, ואותו מבנה טופוגרפי גם מקשה על פיתוחה לוגיסטי ברמה כזאת שיאפשר לה להפנות חלק ניכר מהכוח הצבאי שלה החוצה לפלישות צבאיות, כוח צבאי שגם כן נדרש כדי לשמור על המשטר מבית נגד מיעוטים או אופוזיציה מתנגדת. שני מנופי הלחץ החשובים ביותר שאיראן בנתה לאורך השנים הוא מאגר טילים בליסטיים, רקטות וכטב"מים שהיא מחזיקה או השלוחים של המחזיקים כדי לאיים על ישראל ומדינות המפרץ והשני הוא חתרנות דרך מיעוטים שיעים ובניית מיליציות נאמנות כמו חיזבאללה, החות'ים או ההתקהלות העממית בעיראק לצד זאת היא ממשיכה בבניית יכולות סייבר, חלל ויכולות ימיות אבל השיא יהיה הנשק הגרעיני באפריל 2021 החלו שיחות גרעין נוספות בווינה בין איראן לארצות הברית בתיווך המדינות החתומות על ההסכם המקורי ולא שיחות ישירות. ארצות הברית דרשה את הפסקת התוכנית לפני הסרת הסנקציות ואיראן דרשה את הסרת הסנקציות לפני הפסקת התוכנית שלה. אולם זה נראה עם כל סבב שיחות שעובר עד הסבב האחרון של אפריל 2022 כי היא רק גוררת זמן ומעלה דרישות נוספות כמו הוצאת משמרות המהפכה מרשימת הארגונים תומכי הטרור דרישה אפשרית לאור הצורך של המערב בדלקים של איראן שעה שהוא מנסה להפסיק את התלות ברוסיה דוח של מכון ISIS מצביע על כך כי עד סוף אפריל 2022 היא כבר תחזיק בין 40 ל-42 קילוגרם של אורניום מועשר ברמה של 60% מה שאומר שתהיה לה היכולת לייצר פצצה גרעינית טקטית לירי ממטוסים, רקטות או לצורך ניסויים מתקדמים יותר כשהיא תחתור להגביר את ההשערה ל-90% למען החזקה בנשק קטלני יותר איראן נמצאת גם בשלב שבו היא מחזיקה ביכולת לייצר פצצה נוספת בתוך מספר שבועות נוספים בעוד ארצות הברית והמערב חייבים את איראן על הדלקים שלה כדי להפחית את התלות ברוסיה, היא עצמה נהנית מהסכם עם סין שממשיכה לתמוך בה ולגרור זמן כדי לבנות את היכולת לייצר נשקים גרעיניים גם עם הסכם חדש ופיקוח הדוק יותר של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. במידה וההסכם יגיע בעתיד הקרוב והיא אכן תחזיק בנשק גרעיני, אז איראן תהנה מכל העולמות. היא תוכל לשוב לייצא דלקים חלק מחשבונות הבנק שלה בחו"ל יופשרו, היא תוכל לקבל לפחות חלק מההשקעות הקודמות ולשוב לצמיחה כלכלית בעוד היא יכולה להגביר את הלחץ כלפי חוץ. בכל הסלמה מול ישראל בסוריה למשל, כוחות איראנים או שיעים בשטח חשופים להתקפות של חיל האוויר הישראלי ותגובת נגד מול ישראל, לדוגמה, בדמות ירי טילים בליסטיים לשטחה, אילו הם מותקפים בסוריה בצורה נרחבת, עלולה להביא להסלמה נוספת שתגרום לישראל לתקוף אותה בשטחה כך גם לגבי חתרנות בקרב שיאים במפרץ הפרסי או ירד טילים בליסטיים מתימן לכיוון ערי סעודיה והמפרץ או שיא אפשרי של התקפות נגד ספינות אמריקאיות בים הערבי כולל התקפות נגד בסיסים אמריקאים בעיראק והשגרירות בבגדד אלו קווים אדומים שהיא נסערת מלחצות בגלל תגובת הנגד אבל החזקה בנשק גרעיני יכולה בפני עצמה למנוע תגובת הנגד הישראלית, אמריקאית או מפרצית ברגע שאיראן תבין שישראל לא תתקוף בשטחה למרות הסלמה בחזית הצפונית עם ירה של טילים בליסטיים על ערי ישראל לצד ירי רקטו נרחב מרצועת עזה או לבנון אז היא תמתח את הקו בכל פעם מחדש. כנ"ל לגבי התקפות נגד מדינות המפרץ, התקפות נגד בסיסים אמריקאים ובסופו של דבר פעילות נגד הנוכחות הרוסית בסוריה. הלחץ יוסלם וההתקפות הרציניות על איראן בשטחה או חתרנות בקרב המיעוטים שלה יורדו מעל השולחן בשל האיום שהיא תתקוף בנשק גרעיני זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ההשלכות של איראן גרעינית. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.